אני רוצה לשבח ולהחמיא לשר החינוך החדש, יואב קיש, על ההצהרה הפומבית האמיצה. הוא רק נכנס לתפקיד וכבר הוא אומר, אני אתקן את המחדל, את האיוולת העצומה של השרה הקודמת, יפעת שאשא ביטון, ואני אחזיר את הבגרויות במקצועות המחר, מה שעכשיו מכונה מקצועות האתמול, בגלל שיפעת שאשא ביטון ניסתה להפוך אותם ללא רלוונטיים, ועכשיו שוב יחזרו הבגרויות בהיסטוריה, אזרחות, תנ"ך וספרות. זו רפורמה שנעשתה בצורה לא נכונה, שהעבירו אותה בחטף מהר מהר לפני שתיגמר הקדנציה של השרה, שיש לה השלכות הרות גורל לחברה בישראל, ליכולות ולפיתוח של התלמידים בישראל ולידע שהם ייצאו איתו מהלימודים שלהם בתיכון. ככל שנכנסנו לתוך הרפורמה, הצטברו יותר ויותר עדויות גם מצד מורים וגם מצד תלמידים, עד כמה הרפורמה הזו לא טובה ונעשתה בצורה לא טובה. מבחינת המורים, לא היה סדר, לא היה ארגון, לא היה ברור מה הדרישות מהמורים, מה הציפיות מהם, מה בדיוק צריך ללמד, איזה עבודות צריך להגיש, מתי צריך להגיש, איך צריך להגיש את זה. גם מבחינת התלמידים לא היה ברור מה דורשים מהם, אבל גם הם הרגישו שהלימוד הוא נעשה בצורה הרבה פחות טובה, מאוד מאוד שטחית. תחשבו למשל שאנחנו מלמדים לאומיות וציונות ומחלקים את הכיתה לקבוצות. קבוצה אחת עושה עבודה על מושבה בקבוצה, קבוצה אחרת עושה עבודה על תל אביב, קבוצה שלישית על רוטשילד, קבוצה רביעית עושה על הרצל, קבוצה חמישית תעשה על איטליה. כל קבוצה תדע נושא אחד ספציפי, אבל מה עם כל שאר הנושאים שפעם התלמידים הבינו וידעו אותם כמכלול ויכלו ליצור תמונה הוליסטית כוללת של המציאות ההיסטורית? היום הם כבר לא יכולים לעשות את זה. מה קורה הרבה פעמים בעבודה בקבוצות? יש תלמיד אחד שעושה את כל העבודה, אחרים לא עושים כלום, אבל נהנים מהציון על חשבון הגב של התלמיד ההוא. זה לא הוגן, זו לא דרך נכונה למדידה והערכה. זה לא נדבר על תלמידים שקונים עבודות בכסף, או שהמורה הפרטי עושה להם את העבודה, או אפילו אמא או דודה. זו רמאות! היה כאן מסר חברתי שגוי מהיסוד, שיש מקצועות חשובים, שיש בהם בגרות, צריך ללמוד ולהשקיע, כמו מתמטיקה, אנגלית, לשון, אבל יש מקצועות לא חשובים, שלא צריך להשקיע, אפשר לעשות בהם שכונה, לא צריך להיבחן בהם בבגרות, שזה היסטוריה, ספרות, תנ"ך, אזרחות. אני חושב שמקצועות מדעי הרוח והחברה הם מקצועות חשובים ביותר, גם מבחינת הערכים שאנחנו גדלים עליהם, גם מבחינת העיצוב של הזהות שלנו וההתנהגות שלנו כבני אדם, וגם בשביל פיתוח החברה ותחושת הקרבה והשייכות למדינה בקרב האנשים שחיים בה. ותסכימו איתי שאת זה אי אפשר לפתח בסיור מתמטיקה או פיזיקה, כן? זה נכון שבחינה בכתב ובחינת הבגרות הן לא דרך היבחנות מושלמת, עם זאת, היתרונות עולים על החסרונות, וזו דרך המדידה והערכה הכי טובה, וגם הדרך הכי טובה לספוג ידע וליצור למידה בקרב התלמידים, וגם בקרב המורים שהם ילמדו יותר טוב, כשיש לנו הגדרות מראש של מה אנחנו צריכים ללמד, מה מצופה מאיתנו, מה נדרש מאיתנו בבחינה, והערכה היא חיצונית ולא פנימית, מה שמעודד קומבינות ורמאות.